אנחנו משתוקקים שבדברים שאנחנו עושים ברוחניות, בלימוד, בתפילה, במצוות, שיהיה לנו התלהבות ושמחת הלב. אנחנו מאוד רוצים את ההתלהבות. הנפש של האדם מתגעגעת להתלהבות, מאוד משתוקקת לזה. אומר רבנו, איך זוכים לזה? איך זוכים שיהיה התלהבות ושמחה במצוות, בדברים שאנחנו עושים? אומר על ידי שאדם לא מחפש כבוד ושם עצמו כשיריים. תהיינו, בכל מקום הוא לא מחפש את התפקיד החשוב, הוא לא מחפש להיות בולט, הוא תמיד מסתכל על עצמו מצד שהוא בצד. אומר רבנו, ככל שאדם שם את עצמו בצד ולא רוצה להיות המרכז והחשוב והקובע והמשפיע, על ידי זה זוכים לשמחה ולהתלהבות הלב בלימוד התורה, בקיום המצוות ובתפילה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.